שמנו לנו כיעד וכמטרה על כמה משימות. אחת מהן זה לשים באמת את החינוך על ראש סדר העדיפויות שלנו בעיר הזאת. והדבר השני זה לשמור על הדו-קיום שיש בעיר הזאת בין כל חלקי הציבור והתושבים בעיר. מבחינתי ומבחינתנו, כל ילדי העיר הם ילדינו, וכולם זכאים לקבל את המירב. ואין הבדל אם הם חילוניים, אם הם דתיים, אם הם חרדים, כולם ילדים, כולם ילדים בפתח תקווה, וכולם זכאים לקבל את מה שמגיע להם. יש כאלה שהם בחינוך מיוחד, עם צרכים מיוחדים, וגם להם צריך לתת העדפה, משום שגורלם לא תמיד חייך אליהם, ואנחנו צריכים לנסות ולסייע. אנחנו עושים את כל המאמץ לעשות את זה, ולצערי, מה שקורה בעת האחרונה, וזה הולך ומקצין, זה שהשיח שלנו, השיח, הופך להיות נורא ואיום, ללא גבולות, ללא ביקורת, ללא באמת צנזורה עצמית, וחלקו קשור דווקא בחינוך. ולצערי אני אומר, חלקו מושפע מכל מיני גורמים אינטרסנטיים שיש להם עניין להציס את השטח ולהבעיר אותו. ולדעתי כל זה נעשה בתוך אינטרסים לא ענייניים לחלוטין ולכיוונים שהם מוטעים לחלוטין. אנחנו משקיעים בכולם, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. אני כראש עיר, אני אמשיך לעשות את זה, ואני חושב שצריך לדאוג לכל אחד ואחת. השיח סביב העניין הזה הלך והחריף, ואני רוצה להגיד לכם שהוא הגיע לסיוע, השיח הנוראי הזה, בכך באירוע שהיה ביום שישי, עם פתיחת שנת הלימודים, כשליד מוסד חינוכי, ליד בית ספר שפתחנו, עמדו מספר הורים והשתמשו בביטויים נוראים כלפי עובדי עירייה מן השורה, כלפי עובדי עירייה בכירים, והשיא היה שאחת הנוכחות במקום קראה או כינתה את עובדי העירייה נאצי. אני חושב שזה מעשה שלא יעשה, מעשה שאסור שיעשה, מעשה שעובר את כל... מעשה שעובר כל גבול שאנחנו יכולים לקבל אותו, ואני חושב שאנחנו כולנו, ופה אני אומר, ללא קשר, אופוזיציה, קואליציה, אני מדבר כנבחרי ומנהיגי ציבור, חייבים להוקיע את זה ולהוביל לשיח ראוי, שיח מכבד. אני רוצה לומר, אנחנו מוכנים לשמוע כל אחד, לדון עם כל אחד, אבל בטח לא ממקום של איומים, לא ממקום של כוחניות, ובטח לא ממקום של אנשים שמשתמשים בשפה כזאת ובצורה כזאת מכנים עובדי עירייה. ולכן אני באמת קורא לכולנו להוביל קו מתון של הידברות, של שיח, של הבנה, בעיקר בשנה הקרובה, שיש לי תחושה לא נעימה שהיא הולכת להיות שנה קשה מהבחינה הזאת בגלל הבחירות הקרובות, מתוך מחשבה אולי של גורמים כאלה או אחרים שבאיומי שביתות, בכוחניות, בהפעלת אלימות מילולית אפשר יהיה להשיג תוצאות. אני אומר, אנחנו כולנו, אני קורא לכולם, אופוזיציה, קואליציה, יחד בעניין הזה, להמשיך לפעול למען הילדים, לפעול למען ילדינו, ללא כל הבדל למי הם שייכים, לאיזה מגזר, וכן לשמור על השיח ולפעול. שוב אני אומר, אנחנו מוכנים לשבת ולדבר עם כולם, אבל לא מנקודת המוצא הזאת. ואני לכן מאחל לכולנו באמת שתהיה לנו שנה טובה, שנה של שקט, של באמת תרבות ושיח, ושלא נידרדר למקומות רעים ונוראים, לא בנושא הזה. ולצערי, בעיניי, מה שפה מסוכן כפל כפליים, זה שחלק מן הגורמים מנסים להסיט את המאבק הזה, את השיח האלים הזה, למאבק בין דתיים לחילוניים, מה שבעיניי מסוכן מאין כמותו. אנחנו בפתח תקווה הצלחנו לשמור
באמת על חיים משותפים, זה לצידו של זה, ועל כך הייתה גבתנו הרבה שנים, ואנחנו חייבים לשמור על זה גם הלאה, ואני מקווה שלא נביא את השיח הזה חס וחלילה למלחמת אחים, כי אני בתחושה שיש כאלה שמנסים לעשות את זה, למנף את זה בכיוון הזה, ובעיניי אסור שזה יקרה, ולכן אני שוב פונה לכולנו, ופה ללא הבדל קואליציה אופוזיציה, אנא, בוא נהיה אחראים, נשמור על תרבות ראויה, לא נסיט את הוויכוחים למקומות רעים ומסוכנים, ובואו נשמור על השיח. תודה רבה.